הנשר, המכונה מלך העופות, הינו עוף גדול וחזק. אורך גופו כ-110 סנטימטרים, אורך כנפיו בעת פריסתן, מגיע עד ל-280 סנטימטרים, ומשקלו כ-8 קילוגרמים בממוצע. ראשו וצווארו הארוך קירחים, ומקורו חד ומכופף. הנשר בונה את קינו בראשי ההרים, הוא דואג לגוזליו שבקעו מהביצה, ומביא להם את האוכל הקן עד שיגדלו ויוכלו לעוף בכוחות עצמם לחפש אוכל. הנשר נושא את גוזליו על כנפיו בניגוד לשאר בעלי הכנף, הנושאים את גוזליהם בין הרגליים, כפי שכתוב בספר שמות, ואשא אתכם על כנפי נשרים.